לינוי הייתה יותר קטנה. זה עובר לחיתולים. השלב הזה כבר לא. מה זה, 200, 200, למה, כמה היא נולדה? היא נולדה 2, קצת יותר, היא נולדה 297 והיא נולדה 327. כמה, מכמה. כאילו הוא ממוצע והיא מתחת לממוצע, אבל גם הוא טיפה מתחת לממוצע. אבל היא נולדה יותר גדולה מאשר שלי. מאשר קובי ומאשר אסף. באמת? קובי היה 2,800. אסף היה 2,840. לא. שמרית הייתה 2,840 ושמרית, אסף היה הכי שמן, 3,100. אני הייתי 2, ואני נולדתי גם חודש לפני הזמן משהו כזה. אז נולדתי 2.5, והיה נולד בערך 3.5. הבריאות. אצלנו כולם, גם אני נולדתי 2,800. איציק. באמת? כן, משהו עכשיו שגם הגדלי להתלבש. בארץ הם אחרים, הממוצעים. לא, אנחנו לא נולדנו בארץ, רק חיה נולדה בארץ. אבל כולנו באותו משקל. כן, אבל המשקל פה באוסטרליה ופה זה לא אותו דבר. זה משנה מאוד ביחס לפה, פה הם הרבה יותר גדולים. כן. אז פה הממוצע הוא אחר, כן. לא יודעת איזה ענקים יש. למרות שזה לא נכון, בגלל שנכנסים גם כל הסינים והאסייתים לשיקולים והם יותר קטנים. אז אני לא ממש יודעת איך זה בדיוק. נציג. אתה מוכן כבר לשינה. אתה בטוחה שזה לא קטן לה כבר? באמת? אם זה קטן אנחנו ממש בבעיה. אז אנחנו בעיה. כן, זה קטן לו כבר? מלינוי לא נשאר. מה קרה מלינוי? כן. הסתבר שבגלל שזה היה בת והתרגשות של בת, הכל זה ורוד. יש לנו מעט מאוד, יש איזה כמה שזה... אבל רוב זה לא. כן, זה כבר גבולי. אבל גם מה שקיבלנו, זה לא. נגיד כל הבגדים שאתם קניתם, הכל בא. היו כמה. וגם שיש לנו הרבה שעוד שלחתם קודם, שלחתם אלינו בחבילה של